ברוכים הבאים לפודקאסט הסקט כל השואוביז. הסיפורים הגדולים והקטנים על השירים שכולנו גדלנו עליהם, מפי המפיק האגדי שלמה צח. והפעם סיפורו של הצמד אילן ואילנית. התקופה אמצע שנות ה-60. עשור עתיר שינויים פוליטיים, חברתיים ותרבותיים. מדינות מנסות לאסוף את השברים אחרי ובין מלחמות, הכלכלה העולמית בצמיחה חסרת תקדים, והאישה הקטנה הופכת עצמאית. בישראל הצעירה סוגרת חשבון עם אדולף אייכמן. בכלכלה אחרי פיחות הלירה, האגורה מחליפה את הפרוטה, ובחור צעיר אחד, שלמה צח, מנסה בכל כוחו להגשים את החלום. הקמתי שלישייה שקראו לה גידי, צח וגילה. ואפילו היה לנו להיט. עם הרוח הנושבת, ממרחקים מתקרבת. זהו השיר הרכבת של שלישיית גידי, צח וגילה, שזכה להצלחה רבה. השלישייה הורכבה מגידי, הלא הוא גדעון בריקמן, שלימים הפך לפרסומאי מצליח, צח, הלא הוא שלמה ויצמן, לימים שלמה צח, וגילה צ'קרובה, הלא היא גילה. יום אחד באה הבחורה ואומרת שהיא סובלת מבעיות בגב ונכנסת לבית חולים, גילה, ויותר לא באה לשלישייה. אז אמרתי למנהל המוזיקלי, קראו לו ג'קי לוי, מה עושים? הוא אומר לי, שמע, יש לי איזה ילדה, צעירונת, בת 17, 16, בבית ספר, איך קוראים לבית ספר הזה של האמנים? תלמה ילין, והיא זמרת נפלאה, אבל היא צעירה, ילדה. אמרתי לו, תביא אותה. קבענו איתה ביום שישי בצהריים. אנחנו באים, דופקים בדלת, היא גרה ברחוב פלורנטין 55. אנחנו נכנסים אליה הביתה, אמא שלה, קוראים לה צשה. צשה היא הייתה אישה מופלאה. טובת לב, אז היא אומרת, חנה לישנה. טוב, היא ישבה, עירכה אותנו, עשתה לנו קפה, ופתאום נכנסת איזו ילדה עם קורי שינה, בלונדינית, ועמדה ושרה. זה היה בינגו. שרה בפורטוגזי, שירים פורטוגזיים. היא הייתה בברזיל, הייתה ילדה, ילדת פלא כזאת, שהייתה כבר בגיל 4-5, כבר הופיעה בטלוויזיה, בתוכניות לילדים. חמודה, יפהפייה, זמרת נפלאה. מה אני ראיתי? בחור גבוה שלא התגלח באותו יום. זהו קולה של חנה דרזנר, או בשמה המוכר יותר, אילנית. והוא בחן אותי. באתי מבית מוזיקלי, אבא שלי היה חיית, והוא לא הגשים את החלום הזה להיות זמר, אם הוא בכלל חשב על זה. כי בתקופה שלו זה היה פרנסה, לעבוד. ואני יודעת שבצעירותו הוא שר בפולין, בבתי כנסת, כחזן. כולם חשבו שהיא נחתה פה משוודיה. הוריה של אילנית ברחו לישראל בשנת 1939 מפולין, וניצלו רגע לפני פרוץ מלחמת העולם השנייה והשמדת יהודי אירופה. בנעוריי היה לי קצת חוסר ביטחון, הייתי קצת שונה מהתלמידים בבית ספר. כשהיא בת 5, מחליטה המשפחה בצל המצב הכלכלי הקשה בארץ להגר לברזיל. 7 שנים מאוחר יותר, שבה המשפחה לישראל.
אני זוכר שהם קנו לה פסנתר, איזה גאווה, איזה כיף זה עשה להם. נשאר לי את הדבר הזה שלימדו אותי הוריי, שזה צניעות, שזה לקחת דברים בפרופורציות, ותמיד אמרתי לעצמי, לא ילך, לא יצליח, אוקיי, אז לא. Al preso numero 9 Día non van a confesar Estresando en la cella Con el curan del penal את חנה אני הוצאתי מבית ספר, מתלמה ילין. היא לא גמרה את הבית ספר, כי היא מיד נכנסה לצד המקצועי שלנו. Que mató a su mujer Y un amigo desleal נפגשנו לחזרה הראשונה עם חנה לי. Dice así al confesor Los maté, sí señor אחרי החזרה הראשונה בא גדעון בריקמן, הוא אומר לי, די, אני אין לי כוח להתחיל חזרות עכשיו מההתחלה ועד הסוף. Yo los vuelvo a matar כל כך שמחתי באותו היום. הגענו לבית של חנה, אני וחנה, ואמרתי לה, תקשיבי, אני עם הדרייב שלי, את עם הכישרון שלך, נפצח. וככה התחיל אילן ואילנית. לכל אדם, כוכב יש בשמיים, כוכב המתגלה עם רדת יום. אחד מאיר, פחות שני כפליים, אבל לכל אחד כוכב ברום. נורא פשוט. עכשיו, איך התחלנו? התחלנו לעשות חזרות, שאני גם הייתי המנהל המוזיקלי, שבחרתי את השירים. כשהיינו נגשים לאולפן, נורי תירש הייתה אומרת, חנה, את תעמדי ליד המיקרופון, ואתה הלך לקצה של האולפן, ותצעק שם את הקול השני. כי ה... שוב צועד בעקבותייך, והירוק מציץ מחלונך, כי הזהב שגונר צמותייך, ואני מתענב לי מעונך. זה היה. ידעתי שיש לי יעלום ביד, שקוראים לו אילנית. ומה חשבה אילנית על החיבור עם שלמה? אני הייתי חסרת אמונה, כי היו צמדים כמו הדודאים, האופרים, איך אנחנו נשתלב ואיך נמצא את הנישה שלנו. ופשוט נתתי לה את הבמה, לא שהיה לי מה להציע. זאת אומרת, אני הייתי כל שני ברקע עם הארבעה אקורדים שלי. אבל עם הארבעה אקורדים האלה עשינו בשנה דירה. מי יכול לעשות עם ארבעה אקורדים וכל שני ברקע דירה? כי הזהב שקונר צמותייך ואנו נתקנת לי מעונה. אנחנו היינו זוג. מה זה זוג? חבר וחברה. רוב האטנשן שלנו היה על הקידום שלנו. איך הגענו לשם אילן ואילנית? יונתן קרמון התחיל להרכיב אנשים למופעים באירופה, לסיבוב הופעות שנקרא The Grand Musical of Israel. בין היתר הוא חיפש זמרים. יונתן קרמון היה רקדן וכוריאוגרף ישראלי שהקים את להקת המחול קרמון בסוף שנות ה-50. הלהקה הביאה עימה משב רוח ישראלי וזכתה להצלחה עצומה בעולם. קשרתי ליונתן ואמרתי לו, בוא תשמעו, אתה וגרציאני, את הצמד, שלמה וחנה, והיא כל הזמן פחדה שיקראו לה צחנה. צחנה. אמרתי לו, תשמע, אתה חוסך כרטיס טיסה ותשלום והכל. אני גם ארקוד וגם אשיר. בשניהם הייתי צולע, אבל צריך פה את הפסיכולוגיה של האנשים. שרנו להם כמה שירים והחליטו לקחת אותם. היה נחמד, בסיבוב הזה, המקום הראשון שנסענו אליו זה לאולפני הטלוויזיה בוואריה, שטודיו במינכן. אז אמרו לנו להכין מחרוזת משני שירים. שיר אחד זה ערב של שושנים. ערב של שושנים, נצאנע אל הבוסתן. ולחבר אליו אחרי דקה וחצי את לכל אדם כוכב יש בשמיים, שגלעד בן שח נתן לנו.
גמרנו להופיע, ובאים אלינו מהסטודיו ומתלהבים מהצמד הגרמנים. אנחנו יושבים בארוחת בוקר, כל הקרמונים, ויונתן אומר, איך אנחנו נקרא לכם בקרדיטים? אז כל אחד מהרקדנים הציע הצעה, פתאום איזה אילנה אחת. היא אמרה, אילן ואילנה. אז מישהו צעק, אילן ואילנית, וזה מצא חן בעינינו. לא ידעתי באותו זמן שאילנית זה בכלל צפרדע. אילנית היא סוג של דו חי ממשפחת האילניתים. יצור קטן עם עיניים צהובות גדולות ושני כיסא גרון בולטים. האילנית זה צפרדע הירוקה הקטנה שמטפסת על העצים. מרסי, תודה רבה. אילן ואילנית מופיעים במסגרת להקת קרמון לצד האומנים הישראלים המובילים באותה תקופה. ביניהם שושנה דמרי, יפה ירקוני, מייק ברנט, בועז שרבי, יזהר כהן ואריק איינשטיין. ואריק היה עם שלישיית גשר הירקון בהתחלה, ואחר כך עם החלונות הגבוהים. והייתי משחק עם אריק קלפים. אריק היה קצת בדיכאון, היו לו חיים מאוד קשים עם אשתו, היו לו לקראת פרידה. אחרי ההופעות היינו אומרים, נו, משחקים? הוא אומר, אני משחק רק אם אתם נשארים איתי עד הבוקר. לא יכל לישון בלילה. אריק הוא אחד האנשים הכי מצחיקים. יש לו מצב רוח כל הזמן להצחיק את הסביבה שלו. יום אחד היה לי זוגה עם אס, אז אני אומר לו, 500 פרנק. היה בפרנקים של צרפת. הוא היה עושה לי... אני אשלם לך. הוא היה מתוק. אם ביום א', אם ביום ד', אם ביום קיץ, אם ביום חורף, אם ביום גשם, אם ביום שמש, אם יום נפלא לי, אם יום עצוב לי, אם זה בלילה, אם זה בבוקר, אם זה בערב, אם בין ארבעים, כל השבוע לך. יום אחד, החלונות הגבוהים רצו על האבא שכר. אלא יונתן לא היה, לא היה לתת להם. הוא אמר, אין לי. אריק לא היה לו דעה בעניין. תגידי לו, להופיע בלי כסף, הוא היה מופיע בלי כסף. אצלו, ההופעה הזה היה העניין, ולא מה שמסביב. אז בא אליי קרמון, אומר לי, מה אני אעשה? הם אימו עליי שהם לא יפיעו, ואנחנו בבלגיה כבר. לקחתי שלושה רקדנים שלו, ואמרתי להם, תקשיבו טוב, אתם לא high windows, אתם high willows. עכשיו, אל תשאירו, לא הרמוניה, לא כלום, תשאירו ככה. הווה, נגילה, הם היו הצלחת הערב. מסתבר, אנחנו, הרמוניות, סאונדים וכל זה, לא, הספיריט. הספיריט משחק. והם הצליחו, והחלונות הגבוהים חזרו להופעות. לפני שנסעתי פעם ראשונה לגרמניה עם להקת קרמון, אני הלכתי לאימא שלי, ביקשתי ממנה רשות אם אני יכול לנסוע לגרמניה, אם זה יפריע לה. והיא אמרה לי, תסעו לגרמניה, תשאירו, אם אנחנו נתחיל להתנקם אחד בשני, אף פעם לא יהיה בסדר. אז היא הייתה גדולה, והיא פתחה לי את הדלת בגרמניה. כי אם היא הייתה אומרת, זה יחב לי מאוד, לא הייתי נוסע. הוצאנו אלבום משגע עם מעבד ענק בוריס יואיץ', יוגוסלבי במקורו, ומי שאימץ את האלבום זה השברון. הכי מופץ בגרמניה. החשיפה בעיתונות ובתקשורת הגרמנית מביאה עם ההצלחה רבה בגרמניה, אנגליה והולנד. אני הבאתי את כל השירים, אפילו שיר אחד בעברית, שיר שבת. ועשינו את גוגלי גוגלי. ובים במבום. איוון קאפטה שונה גלוקה דינג דנג דונג.
עשינו שיר מצחיק אחד באלבום. זה היה בימבמבום, שחברים יצאו לדרך, אבל בגרמנית. Das hast du gut gemeint, aber wie mir scheint, ist das ein Fehler, lieber Freund. Denkst du denn nicht daran, dass sie irgendwann auf einem anderen öffnen kann? Al Simcha und Zchok und Zahar, al Midbar und Yam und Yaar, et ata hait anar, vani yalda. ושלחו אותנו להופיע בטלוויזיות. הופענו פעם חודשיים בברלין במסגרת מחזמר שהיינו עולים עם הגיטרה ושרים. זה היה בדויצ'ה תיאטר. חנה לא רצתה להישאר באירופה. אני רציתי. למה, למה, את מתגבש לכל מבטה? בגלל המשפויכה, בגלל האווירה בארץ. היא הייתה בת 18 וחצי, היא רצתה להתחתן ולהקים משפחה. אילן ואילנית חוזרים לישראל כבני זוג לא רק על הבמה, אלא גם בחיים. ואז אילנית מקבלת מכתב שישנה את הכל. הם עושים בבית צו מהצבא, להתגייס. מה עושים? התחתני. ב-66 אנחנו... אתה יודע מתי התחתנו? בתאריך משגע. שישי לשישי 66. רציתי לספר לכל הציפורים בגן שאתה שלי. רציתי לעורר את כל מי שישן מזמן. היא גם את שלי. זה אהוד כתב לאלבום שלנו. הם חשבו שאנחנו נהיה יחד לתמיד, אבל הם צדקו. בתחום האומנותי אנחנו יחד לתמיד. כמו פרפר וקלני, כמו אילן ואילני, כמו... אתה יודע, אבא שלי עשה טעות, כי בהזמנה הוא הדפיס את ההזמנות. אבא שלי היה כזה פקיד, הוא ידע לעשות את הדברים האלה, היה מנהל דואר. אז הוא אמר, אני כבר אטפל בהזמנות. אז הוא כתב, שלמה צח, חנה דרזניר. ובגדול הוא כתב אילן ואילנית. אז כל אלה שבאו לחתונה הביאו גם את הנכדים שלהם, את הילדים שלהם, את הנכדים שלהם. לקחנו בחשבון ששני אלה יגיע, פתאום הוא יגיע לשמונאים. אומרים, זאת הזדמנות לראות את אילן ואילנית, מתחתנים. לא היה מספיק מזון ושולחנות לשים את כולם. זה היה בלגן שלהם. אבל הופענו, ולעמיתו שבר ניסינו בחופזה, בגלל הזימון לצבא וכל זה. זה לא לקח לנו זמן להתרגל, לחיות יחד בדירה, או משהו מהסוג הזה. לאחר החזרה בארץ, וכשהם כבר בעל ואישה, מנסים אילן ואילנית את מזלם בשוק המקומי. כשגענו לארץ, חתכתי את השיר לכל אדם כוכב ושמיים. זאת אומרת, זה היה 1,600 שנים, דה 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 דה, וואה, וואה, מה, דה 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 דה, חתכתי את זה, והעברתי את זה לגלי צה. באותו זמן היה גידי צח וגילה, עם השיר לכל אדם כוכב. אז התחננתי לפני העורכת דליה הלר, שתוציא את השיר הזה, תכניס לנו, וזה להקה שלא קיימת. אז היא הכניסה את זה, וזה הגיע לראש המצעד. ומי שהיה מקום ראשון במצעד, סגדו לו. אנחנו בוויקנד היינו עושים 6 הופעות, ממועדון למועדון. אז יום אחד הגענו בנתניה לאיזה מועדון, שקראו לו בר אוריאן. עכשיו, אני בא אחרי 2 מועדונים. כל הכיסים שלי נפוחים, משטרות של 5 לירות, כי שילמו לי, אני לא הייתי עולה על הבמה לפני שהם משלמים. מה, אני פרייר? אני עומד על הבמה עם הגיטרה, ושני הכיסים נפוחים. והמועדן היה כזה שהם היו 2 מטר מהבמה. ואז אנשים היו אומרים, מה יש לך בכיס? זה היה מצחיק. חנה התפוצצה מצחוק על הבמה. בואי, סניורינה, בואי, סניורינה, בואי, בואי, סניורינה. בחיים לא הייתה זמרת בלונדינית בארץ. כולם תימניות, שחרחרות, חבדות, אבל לא בלונדיניות. אז קודם כל בחורה בלונדינית. דבר שני, חתיך כזה עומד מאחוריה, עם 4 אקורדים בגיטר, כל שני ברקע. לא ראו דבר כזה. זאת אומרת, זה היה משהו מופלא בזה, ייחודי, וכנראה שהקסמנו אותם. את ילדה בוכה בלי קול, אך היום זורח לך. זה
והיה אז מודרני לעשות צמד. צמד דורון, צמד הדודאים, חדווה ודוד, הפרברים. השיגעון היה צמדים. המנהלים המוזיקליים שהיו באים, אז היו אומרים, אוקיי, ניקח את הטונציה. לוקחים את הטונציה שלי נמיד, ואתה תשאיר או למעלה או למטה. תבחר לך, ככה זה היה. זה הכל התנהל סביב הקסם והכישרון של מלדני. אנשים מאוד אהבו אותה. הבנות, לא הבנים. המעריצות היו כל הזמן סחבות לה בשיער. הם רצו שיער כמו שלה. והאם גם לשלום היו מעריצות? היו לי, כן, היו לי. היו לי, הייתה למשל אחת, שהייתה כל יום באה ליד העצים, מול המרפסת שלנו. שלמה, בוא רגע, בוא זה. היו לי כאלה, לא הרבה, אבל היו לי. עכשיו, היו לנו ארבעה תאומים של אילן ואילנית. כל פעם היו מזמינים אותנו לברית של האילן. והיינו מרימים אותם ושמו את התמונות בכל העיתונים, בשערים. אילן ואילנית מחזיקים את אילן ואילנית. כל אלה שקוראים להם אילנית בארץ, זה בעקבות זה שההורים שלהם אהבו את אילנית. עד כאן החלק הראשון, סיפורו של הצמד אילן ואילנית, מתוך ההסקט כל השואוביז. הסיפורים הגדולים והקטנים על השירים שכולנו גדלנו עליהם, מפי המפיק האגדי שלמה צח. הצטרפו אלינו לחלק השני ולפרקים נוספים.